רני, רוני הוא חבר טוב שלך, בסדר? אבל עכשיו גילית שהוא שוכם עם חברה שלך. וואלה. כן. עכשיו הרעיון של התרגיל הוא שיהיה ביניכם ריב גדול, ואז אתה נותן לו סתירה. סבבה? כן, אבל תגיד, בתסריט רשום טל, היא לא אמורה להיות בחורה. היא הבריזה, בוא לא נתייחס לזה, אוקיי? רגע, רגע, אני... הוא נותן לי סתירה ואני לא מחזיר לו? אני לא מבין. לא, יש רק סתירה אחת בתרגיל, אוקיי? רק סתירה אחת. בוא נריץ, קדימה. אין לנו הרבה זמן. אקשן. אני לא מאמין ששכבת עם חברה שלי! עכשיו עשיתי לו? טוב, קאט. עשית קאט? עשיתי קאט. אוקיי, בסדר. רני, אל תגיד סתירה. תתן סתירה. כל הרעיון הוא שיראו סתירה בפריים, זה התרגיל, אוקיי? אהבת את השורה. בוא נגיד שכן, אבל אני רוצה לראות את הסתירה, זה הכל, אוקיי? טוב. אין לו זמן. אין לו זמן! אז יאללה, יאללה. בואו נריץ, קדימה. זה נכון. אקשן. מה נראה לך? נעמה לא יכולה לדבר עכשיו. עמרי, תביא את הטלפון, זה חבר שלי מחול, תביא את הטלפון. ביי. למה את עושה את זה? תפסיק להיות כזאת ילדה מפונקת. היא מקצועית פעם אחת בחשבון. זהו, נרגענו. אפשר לעשות צלם? זה אפס. רני, אני נוסעת, אתה בא? טוב, אחי, הלך לי לתרגיל, זהו. כן, נראה לי אתה צריך להטעין את הבטריה. למה? יש לך אור אדום כבר כמה דקות במצלמה. אחי, זה האור של